מה שנעשה עכשיו זה את הקו השלישי שלמדנו, מחצי עיגול שהוא הקו של האות כ', האות ל' והאות ק'. אני לוקח פה בערך ב2.5 קולמוסים, אני מטה ככה, ואז אני בא בעצם קו ישר פה ומגיע עד לפה, ומכל אני משתמש עם השפיץ ומעגל. יש לנו כמובן גם את האות רש באותה תנוחה, רק שזה יורד עד למטה עם שפיץ יפה. יש לנו כמובן את האות ק', אותה תנועה, אני בא לאמצע החלק העליון, והקו הידוע של הה' והד' פה רק טיפה יותר ארוך. וכמובן לאות ל' אותו קו יורד פה, מגיע פה כמו באות ק', יוצא לשפיץ, ופה אני כבר מחבר את הו', זה האות י' בפנים למעלה, והנה האות ל'. יש לנו כ', ר', ק' ול'.